התצפית מסלוניקי. השמש בעיניים. יש כאן למטה בשביל הזה, רואים יש פה גם שירותים. יש כאן שירותים. בסדר? אז אנחנו יכולים פה למעשה מבט כללי על סלוניקי, שאם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שכל היה נגיד, אמרנו, אנחנו רוצים לראות את המגדל הלבן שלנו. זוכרים שהיינו שם על יד הטלוויזיה, מגדל הטלוויזיה הזה. עכשיו אתם רואים משמאל, אפשר לראות אותו גם רק מלמעלה, וזה סגור למעלה היום. אתם רואים משמאל שדרה עם טיילת מאוד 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 ארוכה. על הטיילת הזאת הם מתכננים להיות היום או מחר, כזאת